תנועה נוספת שמתרחשת במישור היא תנועה מעגלית. תנועה זו היא אחת התנועות החשובות ביותר. כדור הארץ מסתובב סביב השמש, לוויינים מקיפים את כדור הארץ, גלגל ענק בלונה פארק. כולם נעים בתנועה מעגלית. כל התנועות הללו הן תוצאה של מהירות התחלתית ותאוצה המכוונת כל הזמן לכיוון מרכז המעגל. תנועה מעגלית תאופיין ברדיוס R. מהירות הגוף בכל רגע תהיה בכיוון המשיק למעגל, היות והמהירות תמיד מצביעה על כיוון התנועה של הגוף. על מנת שהגוף יישאר על גבי המעגל, כלומר ישנה בכל רגע ורגע את כיוון המהירות, חייבת להיות תאוצה בכיוון מרכז המעגל. כאשר הגוף בנקודה מסוימת, הוא מעוניין להמשיך במהירותו המשיקית. תאוצה בכיוון מרכז המעגל גורמת לגוף לשנות את כיוון המהירות, כך שבצעד הזמן הבא הגוף שוב על המשיק למעגל. גם כאן נדרשת שוב תאוצה בכיוון המרכז על מנת שהגוף יישאר במסלול, וכך בכל נקודה ונקודה על גבי המעגל. לסיכום, בתנועה מעגלית המהירות תמיד בכיוון המשיק, ובנוסף בכל רגע לגוף תאוצה בכיוון מרכז המעגל. התאוצה הזו, כפי שנראה בהמשך, משפיעה על כיוון המהירות ולא משפיעה על גודל המהירות. בתנועה מעגלית שגם גודל המהירות משתנה, יהיה בנוסף לרכיב התאוצה שבכיוון המרכז, רכיב תאוצה משיקי. הרכיב הזה יגרום לשינוי בגודל המהירות.